שלום לכולם. היום אנחנו הולכים להקים שרת דואר קטן בחינם ששולח דואר ומקבל דואר ועובד יחד עם ג'ימייל שלנו האמיתי עבור אתר אינטרנט קטן. הרעיון שזה בחינם, זה קטן, זה לא דורש דומיין כמו אקשצ'נג', זה לא דורש רישיון כי זה בחינם ואין לו את כל היכולות של אקשצ'נג', הוא לא יכול לקבוע פגישות ואין לו משימות, אבל אנחנו משתמשים בו רק בשביל לקבל ולשלוח דואר עבור הלקוחות של אתר האינטרנט שאנחנו עכשיו נקים אותו, ואנחנו משלבים אותו בג'ימייל הכללי שלנו, וכל זה ללא תשלום. אנחנו נתחיל את התהליך מההתחלה ועד הסוף. נתחיל משלב שבו קונים שם, מדברים על DNS, מקימים מכונה וירטואלית חינם באמזון, ואחרי זה מתקינים אתר אינטרנט, וורדפרס בחינם, ובסוף מגיעים לעיקרו של השיעור, שזה איך לעשות שהוא יקבל מייל וישלח מייל וישתלב עם הג'ימייל שלנו, והכל בחינם, וזה מצוין לחברות שמתחילות, לחברות קטנות, לאתרי אינטרנט קטנים, וזה משהו שנדרש הרבה פעמים לעשות. כמובן שזה לא במבחן של מייקרוסופט, לא נכלל, וזה לידע כללי, אבל זה מאוד מאוד חשוב, כי הרבה פעמים יפנה אליכם איזשהו חבר שירצה שתקימו לו אתר אינטרנט. אז ככה אתם תעשו את כל העבודה מאלף עד תף. עוד משהו חשוב, שאנחנו לא הולכים להסביר את כל החלקים, אלא רק את העיקר של השיעור. על כל חלק שאתם לא תדעו בשיעור איך לעשות, יש סרט נפרד ואני אציין את זה. אז בואו נתחיל מזה, שאנחנו נכנסים לאתר של GoDaddy, ובוחרים איזשהו שם. אנחנו לא חייבים GoDaddy, יש אינטרניק, יש דומיין דנט, יש המון המון מקומות שמוכרים שמות של אתרים. ברגע שאנחנו קונים שם לאתר, ואת זה הייתם צריכים ללמוד בקורס MCSE בחלק של ה-DNSים, ברגע שקונים את השם של השם כלשהו ב-$10, $20, $5, תלו איזה שם עם איזה סיומת, אתם מקבלים רישום בשרתי הנקודה של עולם האינטרנט. הם בעצם מפנים את השם לאן שתגידו להם. אז אתם כותבים פה איזשהו שם, אתם רואים, נכנסתי פה ל-All Products ובחרתי רכישת שם, איפה זה? Domains, Domain Search, באתר של GoDaddy, ואתם כותבים פה איזשהו שם שבא לי, נניח yoni.ru, ואם אני רוצה yoni.ru לקנות, אני יכול לקנות אותו באיזשהו מחיר שיש לנו פה. הנה yoni.ru זמין לי ב-60 שקל. ב-$15 אני יכול לקנות yoni.ru, wondery.ru. אוקיי? יפה, אחרי שאתם קונים שם, ואנחנו לא הולכים להתעסק בזה עכשיו, אנחנו לא הולכים לקנות באמת שם, כי כבר עשינו על זה סרטים בפרק של DNS של MCSE. אתם צריכים לאחסן איפשהו את הרשימות שלו. הרשומות שלו, אם אין לכם איפה לאחסן אותם, אתם יכולים לשים אותם בחינם באתר שנקרא FreeDNS. FreeDNS, אתם רואים, afraid.org. באתר של FreeDNS מאחסן עבורכם חינם את כל השמות, כולל עדכונים דינמיים חינם, והם ממש נהדרים והם עושים הכל באמת בחינם. ואני מאוד אוהב אותם, ויש לנו סרט איך מחסינים שם את הרשומות של הדומיין, רק את ה-www, מייל נקודה משהו. בסרט הזה אני לא הולך לעשות את זה, עשינו את זה בסרט בקורס MCSE בחלק של ה-DNS, גם הסברנו שם איך לעשות דינמיק DNS. אני עכשיו מניח שיש לכם את השם שכבר קניתם, ויש לכם כבר רשומות DNS שאתם יכולים לנהל אותם, בין אם זה באיזשהו שרת, בין אם זה בפרי DNS. אז הגענו לחלק העיקרי של להקים מכונה וירטואלית, אחרי שיש לנו כבר שם, ואחרי שיש לנו זון של הרשומות, זה נקרא זון, רשימת הרשומות האלו.
אנחנו נכנסים להקים מכונה וירטואלית באמזון, אמזון ווב סרוויסס. אתם נרשמים חינם באתר של אמזון, ויש לנו סרט בדיוק איך להירשם. זה בתחילה של קורס טכנאים, ואיך להקים שם מכונה וירטואלית. אני אעשה את זה עכשיו זריז. מי שרוצה לראות את זה עם יותר פרטים, שיכנס לקורס טכנאים, לפרק הראשון של התקנת Windows, ויש שם איך לעשות מכונה וירטואלית. אני לא מסביר לכם על כל האמזון, כי זה לא העיקרו של הסרט, אחרת אנחנו פשוט לא נסיים פה לעולמים. אז יש לי מכונה אחת, אני עושה שאני רוצה עוד מכונה, launch instance עוד מכונה, ואומר שאני רוצה מכונה חינמית, הם נותנים לשנה בחינם, הם נותנים מכונה חינם לשנה, אני אקח שרת 2012 R2. כן, אני אקח 2012 R2, יפה מאוד. אני אקח מכונה עם ג'יג אחד של זיכרון, זה יספיק לי. זאת החינמית. ב-next. אני לא עובר על כל הפרטים עכשיו, כי זה לא הסרט הזה. אנחנו עושים את זה בסרט נפרד שבו ממש מסבירים את זה. מה זה כל דבר. 30 ג'יגה בחינם מסוג SSD. וכותב על זה טסט. יופי. Security Group, נחזור לזה בהמשך. עקרונית Security Group זה לפתוח פורטים. לדוגמה, אני יכול לפתוח פורט, נניח אני רוצה שלמכונה שלי ייכנסו ב-HTTP, אז אני יכול לפתוח פורט 80. אני יכול לפתוח פורט SMTP, שזה פורט 25. זה נקרא Security Group, ורציתי לקנפג את זה, האמת לא עכשיו, רציתי לקנפג את זה מתוך הממשק להראות לכם, למי שלא מכיר, אבל Security Group זה נקרא Test VM. עשיתי הכל מכאן, אחרי זה אני אראה לכם איך עושים את זה מתוך הממשק, אחרי שהמכונה פועלת. Anywhere. עקרונית, על כל זה יש לנו סרט בקורס טכנאים מחשבים, איך להתקין Windows. יופי, פה הוא נותן לי סיכום של כל מה שעשינו, פתחתי RDP, HTTP, SMTP ו-POP 3. אתם יודעים, SMTP פתחתי כדי שהמכונה תוכל לקבל מיילים לתוכה. POP 3 פתחתי כדי שג'ימל יוכל למשוך את המיילים ולהעביר אותם לתיבת הג'ימל האמיתית שלי. אוקיי? יופי. מפתחות. מפתחות, בסדר. טוב, תכף אנחנו נצטרך למצוא איפה המפתחות האלו. הם משתמשים פה במפתחות הצפנה וכל מיני סיבוכים. EC2 Instance. עכשיו, מי שנבהל מכל מה שאני עושה פה זריז, כי זה לא המטרה של השיעור, אז אני לא רוצה באמת להתחיל להסביר עכשיו פה על כל סעיף. אז תראו, זה של טכנאים. טוב, הוא יוצר לנו מכונה, נחכה פה שהמכונה תהיה במצב שהיא מסיימת את ה-initializing, את ההתחול, ובמצב של running, עובדת, ואז נתחבר אליה, ונמשיך. אני אעשה pause. טוב, עד שהמכונה עוברת initializing, אני כבר קיבלתי כתובת IP חיצונית, אתם רואים זאת הכתובת IP החיצוני שקיבלתי, ואני הולך להתקן את רשומת ה-DNS שלי. אני רוצה להתקן ששרת המיילים, mail.ccna.org.il זה השרת הזה, וגם www, גם השם הזה שלו, ומה יש לנו פה עוד? זהו. איפה ה-www? ה-www זה alias, cname alias ל-ccna, ו-ccna כבר התקנתי, יופי. התקנתי את הרשומות ה-DNS אצלי,
ועכשיו הן מפנות לשרת החדש. יפה מאוד. יפה מאוד. בואו נראה, המכונה שלנו עוד לא פועלת. טוב, אני נחזור כשהיא תתחיל כבר לעבור. הנה המכונה שלנו שכבר עובדת, בואו נעשה right click, ואנחנו רוצים get password windows, לקבל את הפסוורד של הווינדוס, כי אנחנו לא יודעים איזה סיסמה הוא יצר לנו. אני נותן לו מפתח הצפנה. שנייה אחת. זה הפרייבט קי שלי שהוא נתן לי בזמן שיצרתי את החשבון, והנה הסיסמה. בואו נראה שאין פה שום סימן מיותר, ועושים RDP למכונה הזאת. נעשה RDP למכונה, MSTSE למכונה, 54.72, 68, 69. יש לנו מכונה וירטואלית עובדת. הנה היא ענתה לי אפילו. חבר'ה, שנה ראשונה זה חינם. מכונה אחת לשנה אתם מקבלים חינם. אחרי זה עולה משהו כמו $15 או משהו כזה. יופי. אז הנה הגענו למכונה וירטואלית שלנו. ואנחנו הולכים עכשיו להתקין וורדפרס. אתר של וורדפרס. להחליף סיסמה, להחליף שם למכונה. ולהתקין אתר של וורדפרס זריז, ולעבור לחלק של המיילים, שבשביל זה התכנסנו פה היום. עכשיו, מי שרוצה מכונה יותר זריזה, כמובן שיש להם מכונות הרבה יותר חזקות, הם לא בחינם, זה רק ג'יגה זיכרון, והמכונה עצמה חלשה יחסית. יופי, המכונה עלתה. טוב, אנחנו נתחיל מכמה דברים. קודם כל אנחנו נתחיל מזה שאין לנו פה מקום פנוי. למרות ש8 ג'יגה זה מספיק. הם עושים פה התחכמות וגונבים לנו המון המון מקום. אז אנחנו צריכים, לקח לי זמן לעלות על זה. תראו, אנחנו צריכים ככה, לעשות פה כמה דברים. להחליף שם. להחזיר לנו את הזיכרון הווירטואלי שתופס לנו הרבה מאוד ג'יגות בהארד דיסק סתם. בואו נתחיל לעשות את זה. קודם כל שם של המכונה. שם של המכונה www, ובמור אני נותן DNS, CCNA or GAL. פה אני נותן את הדומיין שלי, ופה את השם של המכונה. למה לעשות ככה? תראו סרטים של DNS. שם יש הסבר. בגדול אני רוצה שהשם של המכונה יהיה תואם לשם ה-DNS-י, ככה הכי קל לעבוד, אוקיי? אני יכלתי גם להגיד שזה CCNA or GAL, כן? נניח, כן, שיהיה ככה, אוקיי? יופי. חוץ מהחלפת שם, רציתי גם להחזיר חזרה את המקום. מה הם עשו? הם בפרפורמנס, בביצועים, מזיכרון וירטואלי, שמו שהוא יתפוס לי 8 ג'יגה קבוע מתוך הארד דיסק, במקום 2 ג'יגה, כן? כי סך הכל יש לי, אתם רואים, recommended 1. תראו, יש לי ג'יגה אחד של זיכרון במכונה הזאת. אז למה זיכרון וירטואלי שיתפוס לי 8? זה מיותר לגמרי, זה סתם תופס לי מקום. אז אני אומר לווינדוס, תנהלי את זה אוטומטית, ולא כמו שהם עשו את זה ידנית. ואז אתם רואים שמתפנה לי פתאום אחרי הריסטארט, תסתכלו. יש לי עכשיו רק 8 ג'יגה פנוי, אחרי הריסטארט יהיה לי יותר מ-10 ג'יגה. אני חושב אפילו יותר מ-15. המכונה הלכה לעשות ריסטארט, שכחתי להחליף לסיסמה. טוב, תכף נחליף לסיסמה. היא עושה ריסטארט צ'יק צ'אק, למה? כי היא עם ארדיסק של SSD, בחינם. שזה מדהים, נכון? לקבל ארדיסק SSD בחינם? יופי. בואו נעשה בדיקה. עברו כבר איזה 15 שניות. לוקח לה בערך 20-30 שניות לעלות.
נכניס סיסמה. בואו נחליף את הסיסמה של אדמיניסטרטור לפני שאני אשכח. איפה קומפיוטר מנג'מנט? בקומפיוטר מנג'מנט נחליף סיסמה. נשים איזושהי סיסמה שאני אזכור אותה. יופי. ונתקין עכשיו אתר אינטרנט. בואו נתקין אתר אינטרנט. דרך אגב, כמה מקום מתפנה לנו? 15 ג'יגה. אתם מבינים, הם סתם גנבו לנו 8 ג'יגה של מקום. לזיכרון וירטואלי שבכלל לא צריך אותו. אוקיי? הם כנראה רוצים שנקנה מכונה יותר יקרה. טוב, בשרת צריך להוריד הבטחה של הדפדפן, אחרת אנחנו לא נצליח לעבוד פה. הבטחה של הדפדפן הזאת זה משהו קטסטרופה. חייבים להעביר אינטרנט אקספלורר אנד סקיוריטי פה בצד בשרת לאוף. אחרת הדפדפן כל שנייה יצעק לנו ש... וגם כל תוכנה שאני אוהב אני צם פה. טוב, מה אני מתקין? אני מתקין וורדפרס. כדי לעשות את זה זריז אני אשתמש במייקרוסופט ווב אינסטולר, שלמייקרוסופט יש כלי מאוד מאוד נוח בחינם שמתקין עבורי דברים מהווב. שוקל 2 מגה, אני אומר לו מה להתקין והוא מתקין לי לבד. אחרת הייתי צריך להתקין הכל ידנית וזה הרבה עבודה. עכשיו חבר'ה, מי שרוצה יותר פירוט, את השלבים האלו לראות יותר לאט, מעניין אותו כל שלב, שיראה סרטים של קורס MCSE, פרק של IS. אני עושה שם את כל השלבים האלו מאוד לאט, מסביר מה זה כל שלב, מה זה אומר. כרגע אני לא מסביר לכם שום דבר, כי זאת לא המטרה שלנו פה להסביר איך להתקין וורדפרס, ומה זה ווב אינסטולר, ואיך זה עובד, ו... יש על זה סרט נפרד רק על החלק הזה. אני זוכר שבסרט ההוא אני מתקין שני אתרי וורדפרס על שרת, וממש מגדיר את כל האתר שיעבוד כמו שצריך. ויש לנו גם סרטים על תעודה דיגיטלית. בקיצור, פה אנחנו עושים הכל זריז, כי המטרה שלנו זה להגיע לווב. יופי, אני אעצור את הסרט כאן עד שהוא יסיים את כל השלבים. יש פה 23 שלבים, זה לוקח משהו כמו 5 דקות, חבל לייבש אתכם. איך שהוא יסיים את כל השלבים, למרות שאני רואה שהוא ממש זריז עכשיו, איך שהוא יסיים את השלבים אני אחזור להקליט. טוב, הנה הוא סיים, עכשיו הוא שואל אותי איך קוראים לאתר שלי, אני קורא לו CCNA. יופי, continue. פה אתם יכולים סתם לקשקש דברים, זה לצורך הבטחה, זה לא באמת משנה מה אתם כותבים, זה כדי שכל התקנה תהיה טיפה שונה מכל התקנה אחרת. והוא התקין לנו וורדפרס, הנה הוא התקין לנו את ה-IS, שרת ה-IS. גם PHP, גם WordPress, גם MySQL, דאטאבייס של MySQL, PHP לתוך ה-IS, קונקטור מ.NET לתוך הזה, לתוך ה-PHP. נתן לי פה שם וסיסמה לדאטאבייס, אם אני רוצה להתחבר ישירות לדאטאבייס, לי לא אתר אינטרנט. איך לעבוד עם דאטאבייסים, יש לנו קורס של דאטאבייסים, ואתם יכולים לראות את זה. זה גם מאוד חשוב שתדעו. פה הוא שואל אותי הגדרות ראשוניות לאתר, איך קוראים לי, מה היוזרנאם, איזה סיסמה אני רוצה לאדמיניסטרטור. למעשה אני מגדיר את ההגדרות כבר בתוך האתר אינטרנט. מה זה your name, יוני, אימייל פה, אז זה של הסיסמה ההיא שכבר לא צריך אותה. יפה, וסיימנו גם להתקין את הוורדפרס וגם להגדיר אותו.
ואנחנו אפילו לא הולכים להיכנס לתוכו, כן? אנחנו לא הולכים להיכנס לתוכו, כי זה לא מה שאנחנו באים להתעסק בו. איך לעבוד עם אתר וורדפרס מוכן, ואיך להכניס תכנים פנימה. תראו סרט בתוך קורס מנהלי רשת, יש לנו פרק שלם על וורדפרס, איך מתקינים אותו, ועברתי על כל הקטגוריות, הראיתי איך מנהלים את זה. וורדפרס זה אתר אינטרנט מוכן, שאני יכול למלא פה תמונות ותכנים ולעשות קטגוריות, אתר אינטרנט מוכן, סתם שתראו, זה אתר אינטרנט מוכן, זה הכל. מה שאנחנו רוצים לעשות עכשיו זה להתקין שרת ווב, שרת מיילים, שהאתר הזה יקבל מיילים וישלח מיילים. אוקיי, כרגע יש פה אתר אינטרנט שלא יודע לקבל ולשלוח מיילים, ולמעשה התוכנה שאנחנו הולכים להשתמש בה לא קשורה בכלל לאתר אינטרנט, היא יכולה לעבוד עם כל אתר. אוקיי, אז בואו נתקין, ניכנס, היא נקראת מרקורי, פרי אימייל, משהו כזה, כן, מרקורי פרי אימייל, זה של חבר'ה שעושים פגסוס, שזה שרת קליינט של אימיילים חינם, הם עושים הכל בחינם, ואם אתה רוצה כל מיני פיצ'רים יותר חזקים, אתה משלם להם כסף, או שאם אתה חברה, ארגון, אז אתה משלם כסף. ככה באופן פרטי זה חינם, אנחנו הולכים לדאונלואוד שלהם ומורידים רק את החלק של המיילים, מייל טרנספורט סיסטם. פגסוס המייל הזה זה קליינט שיודע כמו אוטלוק, אנחנו לא רוצים אוטלוק, אנחנו רוצים רק את השרת. אוקיי? זה שרת. עכשיו בואו נשמור את זה. עכשיו, אין לו את כל היכולות, הוא מוגבל ביכולות שלו. הוא לא כמו אקשיינג' לארגון. הוא לא יכול להחליף אקשיינג' בארגון שיודע לקבוע פגישות ודברים כאלו. המטרה של הפגסוס הזה זה רק לתת לנו, בעצם כלים לשלוח מייל ולקבל מיילים. מתוך אתר אינטרנט, משהו בסיסי יחסית. למרות שיש לו הרבה יכולות, זה עדיין לא מתקרב לאקשיינג'. אוקיי. אז הוא שואל אותי, האם זה update או התקנה נקייה? אני עושה התקנה נקייה. הוא שואל אותי, האם יש לי network? Network זה רשת של נובל. פעם נובל שלטו בשוק, לפני שנות ה-2000, כל המנהלי הרשת ידעו נובל והיו לומדים נובל. היום נובל, אפשר להגיד, נעלם מהשוק. ואתם יודעים, אתם לא תאמינו, לפני שנות ה-2000, בשנות ה-90, מייקרוסופט לא היה להם שרת. עד לפני 90 ומשהו, 93 או 96, אני אישית ראיתי את מייקרוסופט כשרת פעם ראשונה ב-97, משהו כזה. לפני כן מייקרוסופט זה היה רק לתחנות עבודה, כמו אנדרואיד, אוקיי? כמו לא יודע מה. אז הוא היה רק לתחנות עבודה, לא היה לו חלק של השרת, ואף אחד לא חשב שמייקרוסופט יעשו שרת. ובאותם הימים של שנות ה-90, מי ששלט בשוק השרתים, זה היה בכלל נובל ולינוקס. אבל נובל היו כל מנהל רשת, כל טכנאים מחשבים, למד מייקרוסופט כקליינט ונובל כשרת. אבל היום כבר אנחנו לא צריכים נובל, no network support, אנחנו לא צריכים לתמוך בנובל, היה להם TCP/IP משלהם בזמנו, נקרא IPX. היום כל זה כבר פסה. אני עוד למדתי ניהול רשתות בימים שנובל היה חובה ללמוד. ולמדתי נובל ועשיתי מבחנים על נובל. אוקיי, אז אנחנו פה, הוא שואל אותנו פה, באיזה תיקייה אתה רוצה להתקין את השרת? שימו לב, הוא לא יודע מה זה Program Files, כי זה עוד תוכנות שכתבו אותם במה שנקרא מותאם ללינוקס, ועשו טובה שהתאימו את זה למייקרוסופט. אז מרקורי, הוא לא יודע מה זה Program Files. הוא שואל אותי, האם יש לי פגסוס, תוכנת המיילים שלהם, הקליינט שלהם, אני אומר, לא, אין לי את הפגסוס, אני משתמש באוטלוק רגיל או בג'ימל רגיל. שואל אותי, איפה אתה רוצה תיבות? התיבות שלו, זאת אומרת, תיבה ליוניק, תיבה לדיוויד, כל התיבות זה בעצם קבצים בארדיסק. אז הוא שואל אותי, איפה לשים קבצים בארדיסק? באקשיינג' יש קובץ אחד גדול של דאטאבייס שנקרא EDB, פה אין דבר כזה. פה כל מייל זה קובץ טקסט נפרד שנמצא בארדיסק.
זה ממש קבצי טקסט שאנחנו הולכים לראות אותם. אז הוא אומר, תשים את כל הקבצי טקסט בתוך תיקייה C-Mercury Mail, מתחת לזה הוא יעשה לפי יוזרים, תיקיות, נניח יוני, דיוויד ויוסי, ולכל אחד ישים מיילים בצורת טקסט. אני עושה, אוקיי, accept this directory. עכשיו הוא שואל אותי איזה מודולים אני רוצה שהוא יתקין לי. מה השרת הזה הולך לעשות? האם הוא הולך להיות שרת SMTP ששולח ומקבל מיילים? כאילו, ברור. האם הוא הולך להיות פופ 3? האם אנחנו הולכים למשוך ממנו מיילים בפופ 3? אני אומר כן. האם השרת הזה הולך למשוך בעצמו מיילים משרת אחר ולייבא אליו? אני אומר לא. אני לא צריך את זה. למעשה אנחנו הולכים לעשות פופ 3 קליינט בתוך ג'ימל שלי, כדי שהג'ימל שלי ימשוך את המכתבים שיהיו פה בארדיסק. אוקיי? זאת אומרת, השרת הזה יקבל מכתבים, ישים אותם בארדיסק, ואז נלך לג'ימל שיעשה פופ 3 וימשוך את המכתבים. אז ג'ימל הולך להיות פופ 3 קליינט, והשרת הזה הולך להיות פופ 3 סרבר. ויש פה עוד מודולים, שאנחנו כרגע לא הולכים להיכנס אליהם ולא הולכים לדבר עליהם, אנחנו עושים דבר הכי בסיסי, שזה SMTP ופופ 3. מי שרוצה לדעת על כל המודולים, יש פה מיליון אפשרויות, זה ממש לא עכשיו. הוא גם תומך IMAP 4, אני לא רוצה עכשיו להיכנס לכל הפיצ'רים, אחרת הסרט הזה לא יסתיים, הוא גם ככה יגיע לשעה, ויעבור את השעה לפי דעתי, אני לא רוצה שהסרט יהיה 3 שעות, זה לא טיטניק. אוקיי, אני אומר, תתקין לי רק פופ 3 ו-SMTP, אוקיי, installation. עכשיו הוא שואל אותי, client SMTP, מה זה SMTP client? SMTP client שהשרת הזה לא רק יוכל לקבל מיילים ב-SMTP, אלא יוכל גם לשלוח החוצה מיילים ב-SMTP. כמובן שאני רוצה שהוא יוכל לשלוח החוצה מיילים ב-SMTP. לדוגמה, כשמתוך ג'ימל שלי אני ארצה לשלוח מייל, אבל אני לא רוצה לשלוח עם השם הפרטי שלי. אני אשלח אותו לכאן, הוא יעשה פה רילי ויעביר את זה החוצה. זאת אומרת, אני יעשה רילי, רילי זה לעבור דרך מישהו אחר, ג'ימל יעבור דרך השרת הזה, ואז המייל יצא החוצה. ברגע שאני עושה את הסיבוב הזה דרך השרת הזה, השולח של המכתב יהיה בעצם הדומיין שקניתי, ולא ג'ימל. אני לא רוצה לשלוח דרך ג'ימל, כי ג'ימל כל הזמן כותב, המייל נשלח מטעם CCNA, אבל שלח אותו יוני שטרודל בבית.com. אני לא רוצה שיהיה המייל הפרטי שלי בשום מקום, אני רוצה שיהיה רק sales שטרודל CCNA אורגאל. אוקיי? נורא חשוב לי ממי המייל הזה יוצא. אז אני צריך קליינט. הקליינט הזה, הוא למעשה אומר, הקליינט הזה אומר, שולח מייל החוצה, לא, הסרבר מקבל מייל, הקליינט שולח. אז SMTP קליינט זה כדי לשלוח מייל החוצה, הוא שואל אותי האם אני רוצה להתקין אותו, ואיזה מהם אני רוצה להתקין. שימו לב, יש פה רילי, בשביל לעשות רילי, ויש לנו עוד קליינט, לפי דעתי שני הקליינטים האלו יתאימו לנו, אני לא חושב שתהיה לנו איזושהי בעיה. בשליחת מיילים, לא עם הקליינט הזה ולא עם הקליינט ההוא. אז אמרתי קליינט הראשון, שיתקין את הקוד של הקליינט הראשון, הוא שואל אותי מה השם שלך בדומיין באינטרנט. אני אומר, אני באינטרנט נקרא CCNA אורגאל, נכון? אני לא טועה, CCNA אורגאל, זה אפשר לסגור. איזה שם תפסנו? CCNA אורגאל, נכון. אז השם שלי באינטרנט זה CCNA אורגאל, למעשה ההגדרה הזאתי, זה כמו ב-Exchange Accepted Domains, איזה דומיינים הוא מקבל אליו, איזה דומיינים הוא מקבל, מה זה הוא ומה זה לא הוא. למה זה חשוב? כי לדוגמה, אם מישהו מנסה לשלוח מייל לכתובת שהוא לא מטפל בה, אז הוא חושב שזה האקר, אלא אם כן נתת שם וסיסמה, ואז הוא יודע שזה אני. אז, וכך הוא גם יודע איזה דומיינים לקבל את המיילים שלהם. ודרך מי להעביר את המיילים החוצה, אוקיי? אנחנו כרגע לא עושים את זה, אנחנו נשלח בעצמנו מיילים החוצה. יופי, עכשיו הוא שואל אותי רילי. רילי זה אומר, האם אפשר לשלוח מיילים לדומיין זר דרכו, בתנאי שנותנים לו שם וסיסמה. אז נורמל אומר, בתנאי שנותנים שם וסיסמה.
סטריקט אומר רק מכתובות IP מסוימות. אני לא מגביל לפי כתובות IP, כי אני לא יודע את ג'ימייל שלי, שינסה לשלוח דרכו מייל, ואני אתן לג'ימייל שלי שם וסיסמה אליו, אז אני לא יודע מה ה-IP של הג'ימייל שלי, אז אני לא יכול להשתמש בזה. אני אכנס עוד מעט לשרת ג'ימייל, ואתן לו שם וסיסמה לפה, כדי שיוכל לשלוח את המיילים. יפה. ו-No Relay אומר, אסור דרכי לשלוח מיילים החוצה לאף אחד. עכשיו, הרילי הזה הוא מאוד מסוכן, כי האקרים מנסים דרך מישהו אחר לשלוח מיילים, כדי שאם יתפסו את ה-IP של זה ששלח את המייל, לא יחשפו את האקר, יחשפו כביכול אותי. אז בגלל זה הרילי הזה הוא מאוד מסוכן, בגלל זה אנחנו חייבים שיהיה רק עם שם וסיסמה, וגם הרבה ארגונים מגבילים את זה לפי כתובת IP. אוקיי? אני משתמש בשם וסיסמה כי אין לי ברירה, כי אני לא יודע כתובות IP של ג'ימייל. יופי. עכשיו הוא שואל אותי, איפה אתה רוצה לשים מכתבים שנועדו לשליחה? שמים אותם כקבצים בתיקייה הזאת, והוא לוקח אותם משם ושולח החוצה. הכל עובד פה ברמת קבצים. יופי, והוא מתקין את התוכנה. יופי. הנה הוא התקין את התוכנה, אתם יכולים לראות פה ב-Start Menu Program Files, יש לי קיצור דרך. שואל אותי אם אני רוצה לקנות רישיון, אם אני אקנה רישיון אני אוכל לקבל סרוויס. אני אומר שאני לא רוצה לקנות עכשיו רישיון. עכשיו הוא נותן לי פה פילטרים להתקין בחינם, פילטרים נגד ספאם, נגד פרסומות ונגד כל מיני ספאמרים. אנחנו יכולים לעשות, להתקין לדוגמה ולעשות לו English, Next, שאנחנו מתקינים את המודולים האלו. אוקיי, כרגע התקנו אותם. יופי. יופי, זה הראשון, זה השני, וזה השלישי. עכשיו, איך להילחם בספאם ובפרסומות, מה זה RBL, מה זה ספאם האוס, תראו בקורס של אקשיינג', אני ממש שם מפרט על אנטי ספאם. יפה מאוד, סיימנו להתקין אותו. בואו נריץ את התוכנה. שימו לב, התוכנה לא רצה כסרוויס, היא רצה כאפליקציה רגילה, כי על סרוויס הם רוצים שנשלם להם כסף. אנחנו מריצים אותו כאפליקציה רגילה, אז צריך לוודא שאם אתם עושים ריסטארט, צריך לעשות לוגין ולשים את זה באוטורן, את התוכנה. זה אחד החסרונות. יופי, טוב, יש לנו פה 4 מסכי מצב כאלו. 4 מודולים שכל אחד יש לו מסך, SMTP Server, SMTP Client, POP 3 ו-Core. Core זה הבסיס. יפה מאוד. טוב, בואו נתחיל מזה שננסה, מה ננסה? ננסה לשלוח מייל, אליו. בואו ננסה לשלוח מייל אליו, נראה שאנחנו לא מצליחים. כי עוד לא הגדרנו שום דבר כמו שצריך, לא פתחנו יוזרים, אז אנחנו לא נצליח. אולי אני אראה לכם איך אנחנו מתחילים לבדוק הכל. אנחנו מתחילים לבדוק הכל, עושים run as administrator, ומתחילים לבדוק בפקודות של SMTP, או שנתחיל מג'ימייל ישירות לבדוק את זה. טוב, בואו ננסה קודם כל מטלנט, לראות האם השרת עונה לנו. פורט 25. קודם כל אני רואה שהשרת בכלל לא עונה לנו. אתם רואים שהוא בכלל לא עונה לנו. אז למה הוא לא עונה לנו? אין לנו טלנט, אין לנו תקשורת בפורט 25. אז מי שחוסם אותו זה פיירוול. אז הולכים לפיירוול של מכונה וירטואלית, ויש עוד פיירוול בתוך המכונה הוירטואלית. זאת אומרת, יש לנו שני פיירוולים, אחד ברמה של אמזון, שנותנים לנו שירות של פיירוול. אתם רואים, אנחנו עומדים על מכונה כלשהי, באים פה ל-Security Groups ומוצאים את ה-Security Groups שלנו, עושים עליה Edit. ואנחנו רואים שפורט 25 פתוח, כי פתחנו אותו בזמן ה-Wizard, אז אין לנו את הבעיה ברמת אמזון. עכשיו הולכים ל-Firewall בתוך מכונה וירטואלית ומאפשרים Firewall Windows, Firewall Advanced
פה בטח אין לנו איזה משהו מוכן. בואו נעשה ידנית חוק. נעשה חוק ידנית ב-Advanced Settings. עם Bound Rules נעשה פה חוק חדש שמותר להיכנס למכונה הזאת בפורט 25 ו-110. 110 זה פופ 3. אוקיי? זה פורט מוסכם לפופ 3. יופי. Allow connections. על איך לנהל פיירוול יש לנו סרט בקורס טכנאי מחשבים בתקשורת שמה. בהתחלה של קורס טכנאי מחשבים. אני כותב יוני, שאני אדע לזהות שזה אני עשיתי, SMTP, פופ 3. יפה מאוד. פיניש. בואו נראה אם החוק הזה עזר לנו. חוזרים לטלנט, עושים טלנט מהבית שלי למכונה שמה. אופה, עזר לנו. יופי, יופי. הלו. מזדהים. מייל פרום, אנחנו שולחים מייל ידנית. מה זה הפקודות האלו? מי שלא מכיר, שיראה סרט על פקודות SMTP ידניות. אנחנו ממש עושים את העבודה הידנית של שרת דואר כדי לבדוק שהשרת שלנו מקבל מיילים כמו שצריך. ועכשיו, הלו, הזדהנו, מייל פרום, מי השולח? כתבנו איזה בלבלה, שכאילו הוא שלח את המייל הזה. אין לנו פה בדיקה על זה. ורסיפיינט טול, מי הנמען? פה יש לנו בעיה, אין לנו נמען. מי הנמען? יוני שטרודל, CCNA אורגאל, אבל עוד לא פתחנו ליוני תיבה. אז זה לא יעבוד. הוא אומר, not known here, אין פה יוני כזה. ואם אני אעשה recipient to סתם strudel@hotmail.com, הוא יגיד לי שזהו, כל הפקודות כבר לא תקינות והוא לא מוכן, נכון? סתם strudel@hotmail.com. אם אני כותב פקודה כמו שצריך, הוא כותב we don't relay non-local mail. הוא כותב לי, תקשיב, הרילי אסור פה. אסור פה רילי. כי אתה פונה למישהו שלא נמצא באחריות שלי, זה נקרא לעשות רילי, אני לא מרשה את זה. יפה מאוד, וגם את יוני הוא לא מכיר. בואו נתקן את כל הבעיות האלו. בואו נתקן את כל הבעיות האלו. נצא מהזה. לא, מה יש לו? ונתחיל לסדר את הבעיות. יופי. הבעיה הראשונה שלא הייתה לנו תיבה ליוני. בואו נעשה תיבה ליוני. אנחנו באים ב-Configuration, ופה בתוך ה-Configuration כל ההגדרות נמצאות, ואנחנו צריכים Manage Local Users. ויש לנו פה User Admin, ואנחנו מוסיפים עוד User שקוראים לו יוני. אתם יודעים מה? לא יוני. אני רוצה שה-Username יהיה יוני, אבל יופיע Sales, CCNA, org.il. ככה אני רוצה שיופיע על המכתב עצמו כשיוצא המכתב. אוקיי? שזה מה שיופיע. וגם היוזרנאים שיהיה סיילס. כן? שהיוזרנאים יהיה סיילס. זה עבור אתר אינטרנט. סיסמה. הסיסמה הזאת, אנחנו נצטרך אותה כשנעשה פופ 3. שימו לב, זה סיסמה של פופ 3. כשמישהו בא להיכנס לתוך התיבה של היוזר, צריך לתת את הסיסמה הזאת. בין אם זה פופ 3 ובין אם זה IMAP 4. זה לא קשור ל-SMTP. שימו לב, זה סיסמאות של כניסה לתיבה של יוני או של סיילס. יפה מאוד. יופי, copy default mail messages. יש לו איזה שהם הודעות ככה, welcome to זה, שיעתיק לי את ההודעות האלו. אולי לפני שאני אלחץ אוקיי, אני רוצה להראות לכם מה יקרה לפני שאני לוחץ אוקיי ואחרי שאני לוחץ אוקיי. אז תראו פה, במרקורי הזה, במייל, אתם רואים, יש לי רק תיבה של אדמין. עכשיו תסתכלו מה יקרה, אני לוחץ אוקיי, קלוז, ואתם רואים, הוא יצר לי פה תיקייה של סיילס לבד, ושם פה איזשהו קובץ. עוד מעט נשלח מיילים ואנחנו נראה שפה ממש התיקייה הזאת מתמלאת.
במכתבים ממש קבצי טקסט ונפתח אותם עם נוטפד. כן? באקשנג' הכל נמצא בדאטאבייס אחד, יש לזה הרבה יתרונות, אבל פה זה מערכת פשוטה. יופי. אז אנחנו בתוך תיקיית מייל, יש פה עוד תיקיות שזה כל הקוד שלהם בעצם נמצא פה, ויפה מאוד. הלאה, בואו נראה שהוא, דרך אגב, שמתם לב הפקודות שכתבנו מבחוץ, אתם יכולים לראות אותם פה, ב-SMTP Server, במאפיינים של SMTP Server רואים את כל הפקודות שאנשים מריצים לשרת הזה מבחוץ, ומה הוא עונה להם, ממש רואים את הכל. אז מי שפותח את התוכנה הוא ממש רואה מה קורה בשרת. יופי, בואו ננסה לרשום מייל ליוני. טלנט, כתובת IP שלנו, כתובת IP, כתובת IP, איפה כתובת IP? עכשיו אצלי, אתם רואים זאת מכונה שנייה כבר, שפועלת בו זמנית, אז הם כבר לוקחים לי כסף על זה. חינם זה רק מכונה אחת, למשך שנה, שפועלת כל היום, אבל רק אחת. אם אתם שמים עוד מכונה, הם יתחילו לגבות לכם מכרטיס אשראי כסף, כמה דולרים בודדים, אבל עדיין. יופי. CCNA, הוא זוכר שזה CCNA אורגאל, ואני אראה לכם איפה משנים את זה עוד דקה. Hello, blah, blah. Mail from blah, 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 blah.com. ככה שולחים ספאמר עם פרסומות. Recipient 2, למי זה מיועד? לסיילס, שטרודל. CCNA.org.il. שמתם לב, פתחנו תיבה רק של סיילס, והוא לבד יודע מה הדומיין שלך, כי בזמן ההתקנה נתנו לו, ועושה לנו recipient OK. אני עושה לו data, שזה כבר המכתב עצמו, subject, זה הכותרת של המכתב, test 1. יופי, test 1, OK, נקודה, סיימנו מכתב, Data received OK. זהו, סיימנו לשלוח מכתב. בואו נראה איפה המכתב. איפה המכתב שלנו? המכתב שלנו, קודם כל אנחנו צריכים לראות את זה פה מתבצע. קודם כל אנחנו צריכים לראות את זה פה מתבצע. עוד לא סיימנו סשן. אתם רואים, לא סיימנו סשן? בואו נסיים סשן. קונטרול סוגר. Q. קונטרול סוגר ימני. סוגריים מרובעים מצד ימין. ככה זה מסיים את הסשן. והנה אנחנו רואים פה שהסשן נגמר ואנחנו ממש רואים מה קרה בשרת. אתם רואים מיילים שהתקבלו. זה במוניטור של SMTP. בקור, קור זה הבסיס שאומר איזה מודול יעבוד. אנחנו רואים פה שהיה אירוע כזה וכזה. פה אנחנו רואים את הפירוט של מה שהיה. ובארדיסק, בתוך הסיילס, הופיע לנו מכתב. אתם רואים, זה המכתב שלנו. זה נראה לי הפסוורד שכתבתי. אוקיי, זה המכתב. בואו נעשה Open With. ונפתח אותו עם תוכנה שנקראת Notepad. אני רואה פה שה-Notepad. נעשה Notepad. נעשה לו PIN, כי אני אצטרך אותו. ככה. File Open. כל הקבצים. יפה. הנה אתם יכולים לראות פה שהמכתב הזה, הקובץ CNA